מושב הקיץ בכנסת הסתיים, הרבה הולכים לים, ויש גם ים של עשייה, שמשום מה התקשורת לא מצאה לדווח לכם, זה נפל בעריכה. אז חשבתי לספר לכם על חלק מהדברים הללו. בדקנו את עליות המחירים בדלק, בתחבורה הציבורית, בחשמל ובמים. העברנו את חוק חינוך חינם 0-3. השקנו את רפורמת היבוא, מה שטוב לאירופה טוב לישראל, מהפכה. תקנו בסופרמרקטים מוצרים אירופיים ומחירים אירופיים. חוקקנו את החוק לביטול מעמד היבואן הבלעדי. זה אומר שכולם יכולים לייבא. גמרנו עם המונופולים עליו. אנחנו מגדילים את ייצוא הגז לאירופה. ישראל הופכת למעצמת אנרגיה. שחררנו מכרזים חדשים בשווי של מאות מיליארדים לחיפוש מאגרי גז חדשים לישראל. מי היה מאמין? אנחנו מעודדים את העשייה הביטחונית, היא מקבלת הזמנות מכל העולם. סגרנו עם חברת אינטל על בניית מפעל שבבים עצום בקריית גת בהשקעה ענקית של 25 מיליארד דולר. זה חיזוק ענק לכלכלה ויצירת אלפי מקומות עבודה חדשים. לאינטל לאמזון שתשקיע בישראל 26 מיליארד שקלים. עוד חברה שלא בורחת בישראל אלא פורחת בישראל. ומאמזון לאינווידיה. היא בונה ביוקנעם את אחד ממחשבי העל החזקים בעולם, מה שהוביל ל10,000 משרות איכותיות בתחום הבינה המלאכותית. מהפכה של ממש. אנחנו מגדילים את הצמיחה ובולמים את האינפלציה. הצמיחה שלנו כרגע מעורכת ככפליים מזו של ארצות הברית ו3 פעמים זו של אירופה. והאינפלציה, ברוך השם, יורדת, נדאג שהיא תמשיך לרדת. אנחנו מטפלים במונופולים, בחסמים, במכסים, ברגולציה מיותרת, הכל כדי לייצר סביבת עסקים יעילה וחכמה וזולה עבור הכלכלה של כולנו. ולחיילים שלנו, הגדלנו להם את השכר, כי מגיע להם. יש עוד הרבה עשייה לפנינו, ואנחנו נעשה אותה. אז אני רוצה לאחל לכם חופשה נעימה, ניפגש במושב הבא.